דיור מוגן, שזה ברמת בית הכרם, יש להם חברים. זאת אומרת, בן זוג, יותר מחברים. והייתה אחת גם כן שהיא התחתנה שם בדיור. זה היה פחות... כן, אני יודעת. אוקיי, אז אני יודעת מה אני רוצה לשאול אותך. על המשחקים ששאלת. כבר דיברנו על משחקים. כן, זה מה שאני אומרת. אז האם את זוכרת בכלל חתונות שקרו בעיר העתיקה? כן. שוב, החתונות התקיימו, לא כולם, שוב, בבית, ואני זוכרת את החתונות שהיו בגן הילדים. שוב, המקום הזה היה מיועד גם אחר הצהריים לאירועים משמחים. בר מצוות, אירוסים, היו עושים גם שם אירוסים, וחתונות. ורק היו עושים שם בגן את השמחות, רק אנשים שהיו מקורבים למקום. אבל כשמישהו אחר רצה לעשות שמחה שם, וגם לא הייתה אפשרות לבוא לשם. רוב האנשים את החתונות עשו בבית, או שיצאו מחוץ לעיר העתיקה לעשות את השמחות אצל קרובי משפחה מחוץ לרובע. ומשהו מיוחד, אז היו, הכיבוד, זה לא היה לכבד בשולחנות, היו ממלאים שקיות עם סוכריות, סוכריות עם שקדים שהיו מצופים בסוכריות, בצבע תכלת, בצבע ורוד, בצבע לבן, שמים בתוך שקית ששם 6 סוכריות, ועוד איזה ממתק קטן, עוטפים את השקית הזאת וקושרים את זה עם סרט יפה, וביציאה, כשנגמרת השמחה, מישהו היה עומד בשער והיה מכבד את האורחים עם השקיות האלה של הסוכריות. ועוד משהו חשוב, שהייתה עוברת מישהי עם כוס עם מים איזה 4-5 כפיות. והיו מכבדים את האורחים בממתק שהיו עושים בבית, כמו ריבה מתפוזים, ריבה מאבטיח, קליפה של אבטיח, קליפות מקלמנטינות, וזה היה באמצע המגש, ולא היה לכל אחת כפית. זה היה כוס עם מים וכמה 4-5 כפיות בתוך הכוס, וג'ריקן, לא ג'ריקן, אלא כד של מים. כד, זה מצמי. והיו מסתובבים מאחד לשני, כי ישבו מסביב, והיו מסתובבות ומכבדות את האורחים, וביציאה היו מקבלים את השקית הקטנה הזו של הסוכריות. זה משהו שבאמת היום את כבר לא רואה את זה ואת לא שמעת את זה. וכשאת היית עם החברות שלך, אתם דיברתם על בנים, על... כן, בטח, היינו מרכלות על בנים, בטח. על הבנים של תנועת נוער. בנים לא היו לנו בבית הספר. מחוץ לתחום בית הספר היו לנו חברים. ודאי שהיו לנו חברים ומרכלות וכל מיני שמות הוצאנו לזה. ג'ילבוס, היה לנו חבר שקראנו לו ג'ילבוס, והיו לנו הרבה משוגעים בעיר העתיקה, והיינו אוהבים להתנכל אליהם. היה לנו תענוג להתנכל, היינו מרגיזים אותם, היו כושים שהיו מוכרים בוטנים. היו עומדים בצד, והיו מוכרים בוטנים, שמים בתוך שקית קטנה
בוטנים כשהיינו הולכים לקנות. היינו מרגיזים אותם, היינו עושים להם רינג, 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 והיו מתרכזים והיינו מקניטים אותם והיינו כועסים עלינו, ולפעמים היו רודפים אחרינו, שאנחנו מרגיזים אותם והיינו בורחות, כי אנחנו פחדנו מהם. והיה בית תמחוי אחד, זה לא בית תמחוי, בית זקנים, שלא היה פיקוח שם. כל זקן שלא היה לו, כל אדם ערירי היה בבניין הזה, והיה שוכב על איזה מזרון, והיה עושה את הצרכים שם, ואנחנו בתור ילדות, היינו כמה ילדות, שאחרי שעות הלימודים, היינו הולכות למבנה הזה שקראו לזה מושב זקנים, והיינו מבאות להם אוכל, שאריות של אוכל, זה לא היה מסודר, כמו חדר אוכל, אחים, אחיות, רופאים, היו זרוקים שם. ואנחנו אחרי שעות הלימודים היינו מרחמות עליהם, היינו הולכות להביא להם שאריות של אוכל מהאנשים, והיינו מביאים להם לבית אבות הזה. ומביאות להם מים, למרות שזה היה מגעיל, אבל מתוך רחמנות עשינו את זה. דאגנו שמסביב למזרון יהיה נקי יותר, הספל הזה מלוכלך, היינו הולכים לשטוף להם את זה. והיה עוני מאוד משווה, כי לא היה להם גם לאן ללכת. אז כל מי שנעשה זקן, חולה, וזה נזרק למקום הזה. מה באמת היו הערכים שלמדת בבית? הערכים? אין לך את המיקרופון. עד עכשיו לא, הנה, מההתחלה. לא. אני שמעתי את השאלה שלי. אבל עכשיו יש לי קרחצים. לא הבנתי למה לי כזה סאונד נקי. אבל אותי שמעת. שמעתי לך. את השאלות לא שמעת. אז מה היו באמת הערכים שלמדת בבית? כבוד לאבא. מאוד שמרנו על הכבוד. הערכנו את האמא. בכל אופן, המילה של אמא זה היה אמא, ומילה של אבא זה היה אבא. שמרנו על הכבוד ההדדי במשפחה. למרות שפה ושם בין האחים, צעקות, מריבות, כמו בכל בית ובכל משפחה ובכל העם, בכל עם. וזה, משהו מיוחד לא היה. ומה היו הדברים שעשיתם בשביל הכיף? לא הדברים הרגילים של המועדונים וזה, אבל כשרצית לצאת למשהו מפנק או כיף או... אין דבר כזה, לא היה דבר כזה. בשביל יום כיף, בשביל הכיף של עצמי, בשביל לפנק את עצמי, לא היה דבר כזה. כי זה, אורח החיים שלנו היו כאלה שזה הכל טבעי, שכך צריך להיות. לא תעשי לעצמך איזה פינוק כזה, פינוק כזה. אנחנו גדלנו עם הלך הרוח. לאן שהוביל אותנו הרוח. אז כשאתם קיבלתם כסף, דמי כיס אמרת, כן, אז זה שאת. פעם בשבוע. לא, חוץ מזה, דמי כיס, היה לנו כל שבוע זה גרוש. ועם הגרוש הזה, בכל שבת הלכתי לגן דניאל, זה היה לצאת מהרובע, ולהצטלם. הרבה תמונות יש לי עוד מהתקופה הזאת. והיה לי תענוג להצטלם. או במוצאי שבת, כשהיינו חוזרות מהצופים, היינו הולכות לאכול גלידה בקפה אלנבי. ומקפה אלנבי היינו יורדות לעיר העתיקה, הבנות שהיינו בצופים. בנים מהעיר העתיקה לא היו איתנו בצופים, בעיקר בנות, והבנים מהעיר היו מלווים אותנו עד לשער יפו. ובדרך היינו קונות לנו גלידות. איך הייתה החוויה של ללכת מחוץ לעיר, בתוך העיר? מה הייתה החוויה בשבילך? לא הייתה חוויה, פשוט יצאנו והיינו צריכות לעבור דרך רחוב הארמנים. בעיקר דרך רחוב הארמנים, כי השוק היה סגור. היה, כפי שסיפרתי, היה שער
שאי אפשר היה לצאת ולהיכנס לכיוון השוק. אז זה היה לצאת או דרך הקישלה, משטרת הקישלה, שזה שער יפו, או שער ציון. אבל בשער ציון ההרגשה הייתה לא נעימה, כי היה תמיד חשוך שם. ותמיד היציאה והכניסה לרובע, זה היה רק דרך הקישלה, שער יפו. ובליווי חברים שליוו אותנו עד לשער יפו, ואנחנו נכנסות לרובע, והם היו חוזרים, בכדי שלא נלך לבד. וזה ההרגשה שהגענו כבר הביתה. מה את חושבת שאת קיבלת לחיים שלך בזה שאת גדלת בעיר העתיקה? התחושה שאני ילידת הרובע, זה משהו ששמור לי בלב. זה האווירה הקדושה של המקום. ללכת לכותל, לרדת לכותל, ובחגים, ובתשעה באב, כשהיו יורדים לכותל, אז היה משפחת ויינגרטן, בכדי שלא תהיה המולה, שלא תהיה צפיפות, היו שמים חבל באמצע הרחוב, למרות שהרחוב צר, חבל מהכניסה של שער יפו עד לכיוון הרובע, ואותו דבר מהר ציון. חבל, חלק שבא מחוץ לעיר מצד ימין, ואלה שיוצאים, היו יוצאים, והיו יושבים ברחוב מדי כמה מטרים, נשים מבוגרות עם פחים של מים, שאם מישהו יתעלף, כי זה היה צום בתשעה באב וכיפור, מי שהיה מתעלף, היה מישהו שיושב ליד פתח הבית שלו, והיו נותנים, מי שהיה מתעלף, מי שהיה מתעייף, היו מושיבים אותו על איזה שרפרף קטן, ונותנים לו לשתות מים, מתאושש וממשיכים לכיוון הכותל. ואלה שהיו חוזרים מהכותל, היו עוברים דרך צד שמאל, והיו לנו סדרנים. פה היה להם מין תחבושת כזאת גדולה, זה לא תחבושת בד, עם מגן דוד, כאילו עם מגן דוד, כמו שיש בקפים של האחות, אז ככה היה להם פה, והיה מגן דוד, והיה כתוב סדרן למטה, והם היו משליטים סדר בימים האלה, גם בכיפור וגם זה. וזו הייתה הרגשה מאוד נעימה, כי גם אנחנו בתור ילדות היינו שמות לנו לעצמנו, גם חתיכת סמרטוט, מציירות לנו מגן דוד והיינו שומרות על הסדר, מה זה? אנחנו גם רוצות להיות אחיות, וזה היה מאוד מרשים. והם נהנו דווקא, כי אנחנו עזרנו להם. הנה, תקחי כוס מים ותתני, לא כוס, לא היה כוסות, ספלים, ספל של מים. ועוזרים לאנשים, הולכים, באים, איך מגיעים, איך לא מגיעים. האווירה הזאת הייתה מאוד יפה, ועד היום יש לי את התמונה הזו בדמיון, איך שבאים רחוב הארמנים גם כן, ומשער יפו, ומצד שני בהר ציון. מי היו כל האנשים האלה שהגיעו? מכל רחבי הארץ. אז תספרי, את יכולה לספר קצת על זה? מה קרה באמת? ומתי זה קרה? אמרתי לך, זה בחגים, עד לשנת 47. החגים האלה התקיימו, כל זמן שעוד לא היו המוראות, ולא היה הכרזת המדינה, ולא היה ההצבעה באו"ם, אז ככה זה היה עד לשנת 47. מה היה? אם את יכולה פשוט לספר לי את כל הסיפור, שכאילו כן, עד שנת 47 באו אנשים מכל... מה שאת רוצה לספר, אבל תספר. זהו, האווירה שאנשים שבאו לכותל המערבי, הם באו במיוחד לכותל, הם באו למגדל דוד, הם באו לקבר דוד, להתפלל בשבועות, בפרט בשבועות גם כן. אז את הסדר עשו הבריטים. כשהיו עולים לקבר דוד המלך,
אמרתי לך, לא הלכנו לקבר עצמו, אלא שלחו אותנו לאיזה... בוא נחכה עוד שנייה, ואז אני אשמח אם את יכולה פשוט לספר מה הייתה החוויה בחגים, ומאיפה באו, מי היו האנשים שבאו, פשוט לספר את הסיפור עכשיו. האנשים האלה שבאו, הם באו מחוץ לעיר העתיקה, באו מכל השכונות, מכל האזורים, מנחלת שבעה, מבוכרים, ממקור ברוך, ממחנה יהודה, אז עוד לא היו השכונות החדשות. וכולם באו להתפלל בכותל, להתפלל בקבר דוד המלך. בשבועות למשל, הבריטים שלטו על הסדר. וגם הם, חלק שיצא מצד ימין והיוצאים מצד שמאל. אלה שחזרו אחרי התפילה. והאווירה הייתה מאוד יפה שאנחנו רואים המון אנשים. הרבה אנשים אנחנו רואים, המוני. זה היה מרשים. ולפי סדר, וזה היה חג בשבילנו, לראות גם את האנשים, גם ללכת לכותל, גם ללכת לקבר דוד. והחג עצמו, זה ישרה אווירה מאוד נעימה. גם לילדים, גם לגברים, גם לנשים, לכל התושבים, זה היה משהו מיוחד. כי זה לא רק אנחנו זה תושבי הרובע, אבל באים מבחוץ, מחוץ לרובע, זה היה משהו, לא שהשתוממנו, אבל זו הייתה הרגשה נעימה, זו הרגשת חג. את החג היית מרגישה. מה היה החוויה שלך של הכותל? אוי, אווירת קדושה. אז הכותל, לרדת לכותל, זה לא הרחבה שישנה היום. אז הייתה סמטה, ולהגיע לסמטה הזו, לכותל, זה לעבור הרבה סמטאות, ולהיכנס בשער של, השער של הכותל. זה לא היה שער ממש במובן המילה של שער, הכניסה לכותל המערבי. ושם היה צר מאוד, הזקנים היו יושבים ברצפה והיו מתפללים, ונשים וגברים מתפללו ביחד. היו עומדות ליד הכותל, שמות פתק, והגברים היו שמים את הטליתות, ומתפללים עם ספרי תורה, ומי שרצה היה מביא מהבית כיסא קטן, שרפרף קטן, והיה מתיישב, כי זה היה הרבה שעות. זה לא היום שיש לך ספסלים ששמים. והאווירה הייתה אווירת קדושה. היינו מרגישים כאילו השכינה יושבת עלינו. וגם כשהיינו הולכים לדוד המלך, גם כן, שני המקומות האלה בעיקר, היינו הולכים לחורבה. שכחתי מהחורבה גם כן, אווירה מאוד יפה וקדושה, והקישוטים בבית הכנסת של החורבה. גם היינו הולכים לבית כנסת ניסנבק. גם שם התמונות, החלונות שהיו מקושטות, וגם ברבי יוחנן בן זכאי. אהבתי מאוד ללכת, כי שם התיבה של החזן, אז הייתה מקושטת מאוד יפה, לעלות משלושה מקומות, איפה שעמד הספר תורה, לעלות את 4 המדרגות, וזה היה הכל משיש, והבית כנסת כולו אבן שיש, הרצפה. אז זה היה מאוד יפה לראות את החתנים שעולים לתורה, לראות את המתפללים, מהעזרה הראשונה, עזרת נשים. וזהו, האווירה הייתה מאוד חגיגית וקדושה, יותר מחגיגי, זה היה משהו קדוש, ושאסור לחלל. אז גם לא הדלקנו את הפרימוס, כי זה היה עם גפרור. היום זה מודרני, זה גז, אז את לא מרגישה שאת מחללת, למרות שזה אסור. אבל אז היה להדליק עם גפרור, זה להדליק פרימוס, והפרימוס, הנה פרימוס כזה, יש לי את הפרימוס. זה היה צריך להדליק עם נפט ולדפוק עד שמדליק, והיה לנו גם, הייתה לנו מחט, שבמידה והחור של הפרימוס היה נסתם, היה צריך לפתוח את הסתימה. ואז זה היה אסור. אני זוכרת גם כן את, חוץ מהחגים, ערב חג שהיו מביאים לנו נפט,
היה מישהו שהיה נוסע על חמור, או עגלה, קודם החמור, ואחריו הייתה עגלה. על העגלה הייתה חבית גדולה, שהיו באים לקנות נפט, שיהיה לנו איך להדליק את הפרימוסים ופתיליות, ואת המנורות. זו המנורה שהיינו מדליקים. והיה לנו גם מישהו שהיה מביא לנו קרח. בתקופה האחרונה כבר היו אנשים שהיה להם מקרר. והיו מוכרים לנו רבע בלוק, הם לוקחים מלקחיים, מרימים את הרבע בלוק, לשבת זה היה חצי בלוק, והיינו רצים ביום חמישי, שישי, לקראת שבת, להכין את השבת. אווירה של הכנה לקראת שבת. אני רוצה לחזור שנייה לכותל. כל כמה זמן היית הולכת ובשביל למה את היית הולכת? אני הייתי הולכת רק בחגים. רק בחגים להתפלל, תפילות של בנות, שאני אצליח בלימודים, שיהיה לי טוב, שתהיה לי חברה נעימה. לא בקשות כאלה גדולות, שאני אהיה בריאה. לא בקשות שכאילו אני מחכה לאיזושהי עבודה, למשהו מיוחד, שהמשפחה תהיה בריאה. והיינו שמים פתק בכותל, כמו שהיום שמים. וזהו, בכותל לא שהלכנו אפילו לא כל שבת. כשהיו באים לנו אורחים, להראות להם את הכותל. כשהיו באים אנשים מחוץ לארץ, מחוץ לעיר, אז היינו לוקחים אותם לכותל. הטיול הגדול, המקומות הקדושים. היו עוד מקומות ברובע שלדעתך היה מיוחד שהבאת אנשים, אורחים? היינו עולים לחומה. החומה הייתה אטרקציה בשבילנו. וגם להשקיף מהחומה על כל העיר העתיקה, זה היה משהו מיוחד. אז כשהיו באות לחברות מהעיר, הייתי לוקחת אותם לחומה. דרך השערים, יש שערים מיוחדים שהם עולים לכיוון החומה. ומשם היינו מטפסות על החומה ומסתובבות. יש לי גם כן הרבה תמונות ממגדל דוד. אז זה גם בתוך העיר העתיקה. למרות שזה לא בתוך הרובע, אבל זה בתוך העיר העתיקה. ושם היינו הולכים בשבתות. לבקר שם היה איזה מוזיאון קטן, והיינו מבקרים, ויש לי כאן את התמונה של מגדל דוד. החבר'ה שלנו. אני מקווה ש... הנה. פה זה בתוך הרובע, אמנם זה תמונות קטנטנות, אז כאן אנחנו באותו שבת הולכים לבקר במוזיאון הקטן. של מגדל דוד. היה למישהו מהחברים שלך או לך מצלמה? אני הראשונה שהכנסתי מצלמה בעיר העתיקה. והיה עוד חבר אחד שהוא היה בן יחיד, והוא גדל אצל הסבתא שלו, ואמר, גם אני רוצה מצלמה, אני רוצה מצלמה. אחרי שראה את המצלמה אצלי, הייתה לי מצלמה קודק, קופסה, קודק קראו לזה. ורוב התמונות שיש לי כאן זה מהמצלמה הזו של קודק, בוקס. חוץ להבריק את המיטה, היו לך עוד דברים הסמלים של האבא. כן, חוץ מזה, היו לך עוד מטלות של לעזור בבית? כמעט ולא. הרוב הזהו שלי, זה היה, אפילו לא עזרתי לאמא שלי, לא כלים, לא ספונג'ה. היא תמיד אמרה לכי לחברות, בכדי שאנחנו יותר מפריעים מאשר אנחנו עוזרים. אז הייתה מבקשת שנצא החוצה. אלא פעם ביובל הייתי אני אוכלת, אז את הכלים שאני אכלתי.
ובמטבח, אני סיפרתי לך, לא היה ברז, היה מתקן כזה כמו חבית קטנה, בחבית הזו היה ברז קטן, וכיור, לא כיור מודרני, שזה מאלומיניום, על שולחן, השולחן היה מצופה באלומיניום, עם מרזב כזה, שהמים היו זורמים לדלי, והדלי היה מתמלא ושופכים את זה בבית שימוש. והבתי שימוש זה היה מחוץ לבית, זה היה בחצר. אוקיי, אנחנו נעשה עצירה קצרה, ואנחנו נחזור. שאלה 1 או 2. אז אנחנו דיברנו עכשיו על העבודות שעשית בבית, במשפחה. ועכשיו אני רציתי לשאול אותך, האם יש לך, כאילו, מה באמת הזיכרון שאת הכי מתגעגעת אליו מעיר עתיקה? האווירה, הצביון של הרובע. היום כשאני יורדת לרובע היהודי, אני לא מרגישה זו אותה שכונה שאני גדלתי בה. הצביון אחר, הבנייה אחרת, הרסו פה, בנו שם, והסודיות הזו, הסקרנות הזו שאת נכנסת לכל סמטה וסמטה, זה חסר לי. המסתוריות, הסמטאות, הפרוזדורים הארוכים, האנשים, היה מישהו שמכר מים, מברז ראשי של העירייה, איך שהיו הולכים לקנות שם את המים. מה זאת אומרת? מה היה? איפה היה? מים, זה לא מעיין. מהעירייה הביאו צינור. היה צינור, כי בבתים לא היה מים. היו הולכים לדלות מים מהבור. והיו כאלה שהיו קונים מים. ואיך היו קונים מים? היה מישהו שהיה אחראי על הצינור הראשי של העירייה. והיו אנשים הולכים עם פחים, עומדים בתור וקונים מים בגרוש פח, 2 גרוש פח. ממש היו קונים בפחים. כך היה גם במצור, גם מחוץ לעיר. ואיפה היה הברז הזה? ברחוב היהודים. ועל יד הברז הזה היה חדר קטן, היה לו חדר קטן, והצינור היה בחוץ. והברז הזה, היו סוגרים אותו עם מנעול ובריח כזה, שלא יבואו לפתוח את הברז. ועל יד הברז הזה היה יקב קטן של מישהו בשם צ'יניו. ועד היום זוכרים הרבה אנשים את היקב הזה. אחר כך הוא כבר לא פעל. והאווירה הזו, זה חסר. זה חסר. וגם בעיר העתיקה, היום יש צמר פלדה שמבריקים את הכלים. אז לא היה צמר פלדה. אז היה מישהו שהיה מסתובב עם חמור, משני צידי הגב של החמור היו שקיות גדולות עם חול. והיה צועק, הרי נזנת, הרי נזנת. היו יוצאות נשים עם איזה כלי, היה מוזג להם לפי הכלי, לפי אם זה לא ליטרים, זה אוקיות, לא, גם לא אוקיות, לפי קילו. הייתה לו אבן והיה שוקל ונותן להם. ובחול הזה היינו מבריקים את הסירים במקום צמר פלדה. וגם חלב, כשהיו מביאים לנו חלב, גם כן היה לפי משקל, ליטר, אוקייה, 2 אוקיות, חצי ליטר, ליטר. אבל את אומרת שהאווירה חסרה לך. האווירה, ההרגשה. מה זאת אומרת? תסבירי. ההרגשה שהייתה, שאי אפשר להסביר את זה. אי אפשר להסביר. זה בתוך תוכנו. הילדות, והאווירה, והקניות, והסבל, כי היו הרבה אנשים עניים.
היו הרבה אנשים עניים שישבו בחוץ והיו מוכרים תורמוס, גם כן לפי שקיות, היו מוכרים בוטנים, שקדים לפי שקיות. היו ספלים כאלה קטנטנים, ממלאים את הספל, שמים לנו, וזה היה עולה גרוש, חצי גרוש. וכל זה, אין לך את זה היום, את לא רואה. היום יש לך סופרמרקטים, חנויות גדולות, ואז היה הכל אנשים רוכלים. וזה חסר, זה חסר, למרות שהיו נפחים. היום אין לך כמעט נפחים, היו סנדלרים, שהיינו הולכים לתקן את הנעליים. היום את כמעט ואת לא רואה סנדלרים. אבל מה חסר לך מכל זה? הכל. כל האווירה הכללית, הסנדלרים והמוזיקה של הבתי קפה. לא בתי קפה שיושבות נשים וגברים, בתי קפה של גברים, כמו במקומות של מוסלמים, שהם יושבים על שרפרפים, משחקים ששבש, והרדיו, מה זה? את שומעת רדיו? בערבית שומעים רדיו. זה היה נחמד, את הולכת ברחוב ואת שומעת קולות של אנשים, את הקולות של המוזיקה המזרחית בבתי קפה. זה היה גם ליהודי וגם לערבים, הבתי קפה. אמנם היו שני בתי קפה שזה בדרך כלל היו רק יהודים. הזקנים, המבוגרים, צעירים לא ישבו שם, צעירים הלכו רק לתנועות נוער, למועדונים, אבל המבוגרים זה היה נחמד, והיה כבוד לעבור מהרחוב ולראות איך שהזקנים יושבים שם. יש להם את התעסוקה הזאת. אז זה נחמד, היום את לא הולכת לסמטאות ורואה את כל זה. אנשים יושבים בבתי קפה, שותים כוס קפה, יש נאמן, יש קפולסקי וזה, אז אין קפולסקי ולא זה. אז אנחנו עכשיו בסוף עושים איזה משחק קטן. אוקיי. אז אני אגיד לך משפט או שאלה, ופשוט תעני הדבר הראשון שעולה לך לראש. אוקיי? שם שלך. שושנה. הריח שאת הכי זוכרת מהעיר העתיקה. יסמין. ריחות של היסמין. שבעיקר היו העציצים האלה אצל הארמנים. וכשעברנו דרך רחוב הארמנים, או בשכונות של הארמנים, הסמטאות של הארמנים, הריח של היסמין. הקולות של העיר העתיקה שאת הכי זוכרת. הקולות של הרוכלים. המשחק שאת הכי אהבת. חבל. לקפוץ על חבל. הסמטה או המקום בעיר העתיקה שאת הכי, היה המקום הכי קסום שלך. רחוב חב"ד. שם היה גם משגב לדח, שם היה טיפת חלב. לא משגב לדח, טיפת חלב. וכל החצר הגדולה שהייתה אצלנו בבית. מה היה ההרגשה של עיר העתיקה? ההרגשה, האחדות. האחדות של התושבים. אמנם היו פה ושם מריבות, צעקות של הבעל על האישה, צעקות של הילדים, אבל האחדות בשעת צער ובשעת שמחה זה איחד את התושבים, את השכנים. לא כל התושבים, אבל השכנים. אני גם זוכרת ערב של חתונה, שהכלה הייתה צריכה ללכת לבית מרחץ, אז היה לנו בית מרחץ שקראו לזה חמם אל-עין, בתוך הרובע המוסלמי. ובנות שהיו צריכות ללכת למקווה שם, זה לא מקווה, בית מרחץ, היו מלוות את הכלה. ערב החתונה, היו הולכות ללוות את הכלה שם בבית מרחץ הזה. עם טופים ומחולות ועוגה ושמח עשו לכלה. מה היה הייחוד של להיות? הייחוד של להיות ספרדיה טהור, ממשפחת סת, ספרדית טהור. גאווה. גאווה. במה זה התבטא? שבכל פעם כשראיתי, הייתה לי קצת יהירות. כשראיתי אדם, חברה שקצת יותר פשוטה, למרות שלא היה לי דיסטנס, אבל בתוך תוכי הרגשתי גאווה.
שאני ממשפחת מיוחס, בכל זאת ההורים שלי, אבא מנהל תחנת רכבת, ומסביבי היו הילדות והחברות, בבית הספר המורים גם כן, הם התנהגו קצת אחרת, שאני הבת של שלמה קובי. תודה רבה. אולי עכשיו את יכולה להראות לנו את התמונות של שלמה קובי. בבקשה. זה אבא שלי, אלו הם הסמלים. אלו הם הסמלים. בעברית כתוב מנהל תחנת רכבת, בצד שמאל כתוב בערבית מודיר סיקיל חדיד, למטה בעברית מנהל תחנת רכבת, בשלושת השפות. וזאת אמי שהתחפשה בפורים. אמי הייתה אישה מודרנית, וזוהי. הייתה יפהפייה, אישה יפה. היא למדה בבית ספר אליאנס, והמורים מאוד אהבו אותה. הייתה תלמידה תודה. את יכולה להראות לנו את איזה? את המנורה. המנורה. זו מנורה שהיינו מדליקות בכלל בבית, בשעת השיעורים, בשעה שהיינו צריכים להכין את השיעורים, היינו מקרבות את המנורה קרוב למחברת, קרוב לספר, והיינו מכינים את השיעורים. וככה הייתה תלויה מפה, היינו תולים את זה על הקיר עם מסמר, והיו לנו כמה מנורות כאלה שזה ייתן אור. ויש לזה מספרים, זו מנורה מספר 2, הנה הפתיל מעלים אותו ומורדים. זה מספר 2, מנורה מספר 4 זה יותר גדול, מנורה מספר 6 זה יותר, עד מספר 6 היה. אחר כך כבר היה פנסים גדולים שקראו לזה לוקס. וזהו, אבל אני מקווה שאתם נהניתם והתרשמתם, ואני מודה לכם גם על זה שראיינתם אותי ונתתם לי את האפשרות להתבטאות. הפרימוס הזה... עוד לא, אני אגיד לך מתי. תגידי. אפשר? הפרימוס הזה הוא אחד מהמתקנים שהיינו מבשלים בזה, או שמרתיחים מים בשביל כביסה. זה מספר הכי קטן, זה לפי גדלים. היה פרימוס מספר 2, שוב, גם ראש מספר 2, היו ראשים של 3. ובפרימוס הזה היינו מבשלים גם כן. מנמיכים, בברז הזה אנחנו פותחים את הברז, סוגרים את הברז, וכשאנחנו ראינו שהלהבה יורדת, היינו דופקים עם זה, עם זה, עם זה. ולפעמים, פה ישנה איזה עין, שמפה הייתה יוצאת הלהבה. הייתה לנו מחט קטנה שהיינו פותחים את החור הזה עם מחט. וכשהיינו עושים כביסה, מחפשות, היינו שמים את הדוד עם המים על הפרימוס, אבל זה היה פרימוס גדול יותר. זה הכי קטן שזה לבישול. היינו שמים את הדוד של המים עם הכביסה על הפרימוס, וכשהיו רותחים המים מורידים את הדוד מהפרימוס, ובוחשים את הכביסה עם מקל. היה לנו מקל מיוחד, מוט כזה, בכדי שהכביסה תעבור את כל התהליך הזה של המים הרותחים. והיה לנו גם פתיליות, פתילה שהיינו שמים חמין על זה. את החמין שמביאים מהתנור או מים חמים עד שיבוא בבוקר, גם כן בשבת לא מדליקים. אז היינו שמים את המים החמים ומכסים את הקומקום של המים, ועד שהיו באים הגברים בבית הכנסת היינו מורידים את המים, או שהיו כאלה שהיו משאירים כל השבת את הקומקום על הפתיליה. זו פתיליה רגילה שהיום עוד אפשר לראות את זה. ואת הבישולים היינו מבשלים בדרך כלל בפרימוסים. ומה עם מקלחת? המים הזה
גם כן שימש לדוד גדול, היינו שמים את הדוד עם כלי, היינו יושבים בפיילה, בגיגית, פיילה זה גיגית, והיינו יושבים בתוך הגיגית, והפרימוס היה על ידינו, אבל בכדי שלא נחווה מהפרימוס, היינו מורידים את הדוד מעל הפרימוס, ועם כלי, מיום חמישי ליום חמישי, זה הייתה המקלחת והחפיפה של הראש. והיינו חופפים את הראש ואת הגוף עם כלי, והמים היו זורמים בגיגית הזאת. ואחר כך, במים האלה, של הרחצה, המקלחת הזאת, אז לא קראו לזה מקלחת, אמבטיה. אמבטיה, היינו עושות ספונג'ה, במים האלה צריך לחסוך. היה צריך לחסוך במים, היינו משתמשים במים האלה של האמבטיה. זה עמוק בתוך הפריים. הראש. אם כבר... שנייה. זה, היינו דופקים את האורז כשהיינו רוצים לטחון, או... רגע. אבא, חשבתי במה. זה שאתם אומרים באופרה, זה לא נגמר עד שהשמנה לא שרה. כמה נקודות? 11. ו5 נינים. ועוד 2 בדרך. אין. המכשיר הזה קוראים לו עלי ומכתש. ובזה היינו קודשים את הבוטנים, את השקדים, את האגוזים, בכדי שיהיה לנו בוטנים טחונים או כל מיני דברים למלות את העוגות. כשהיינו עושים עוגות מזרחיות וממלאים, ויהיו שלמים. והיינו קודשים את זה בצורה כזאת. כך תופסים ביד את המכתש, וזה העלי, והיינו קודשים אותו ככה. והמכשיר הזה הוא מטחנה של קפה. היינו שמים פה את הגרגירים של הקפה, טוחנים בצורה כזאת. הקפה היה יורד למטה, ופה אנחנו פותחים את המגירה, רואה? ומתמלא המגירה, ובזה משתמשים, ובזה היה מאוד שימושי, זה היה שימושי, המנורה שימושית, הפרימוס שימושית, והיו לנו הרבה מכשירים, גם כן, שהיום את לא רואה אותם כמעט. ולזה אני מתגעגעת, למרות הקושי. אתה צריך שהיא תעשה את הפעולות? או שהיא תעשה קצת, שרק תיגע בזה, ככה וגם בקפה. כן, ואז לגעת בקפה? אוקיי, זה סיימת. עכשיו תשימי את הידיים שלך רק על הקפה. סיימת עם זה? כן. מה? יופי. לפעמים זו התנועה הנכונה. אבל תקחי את זה מהשולחן ותשימי. תשימי ותסבירי עוד לו שזה תנועה. את המכשיר הזה, המטחנה של הקפה, היינו לוקחים את זה בין הרגליים, שמים אותו בין הרגליים ותופסים ככה ומסובבים ומסובבים עד שאנחנו מרגישים שהגרגירים נפלו וירדו למטה, פותחים את המגירה ומוציאים את הקפה. ושוב, לוקחים חופן של קפה, שמים פה בפנים, עוד הפעם גרגירים וחוזרים על אותה הפעולה ככה, בין שתי הרגליים, שזה לא יזוז.
זו הייתה פעולה מאוד קשה.